לקחתי חוברת. תסתכלו, אני רק בעמוד 12, בגלל שרק היום התחלתי כבר את הלימודים כל כך מהר. וואי, עבר החופש, אין לי כוח, כבר ישר שיעורים. על היום הראשון, טוב, חייב להתחיל, אמא תכעס עליי. וואי, זה קשה. זה ממש קשה. זאת אומרת, קשה ברמה של קשה בלימודים. אוף, אמא באה. היי אמא. אוקיי, תשאיר בבית? לא אמא, יש לי הרבה עמודים לקרוא. אבל כבר ילדה בוגרת, את חייבת כבר לסיים את זה מהר. וואה? איך אני אסיים את זה מהר? יש לי עוד גם לענות על השאלות. לענות שאלות זה קל. פשוט אמא, אין לי כבר כלום. יש לך כוח על הכל, די נשאר. אוף אמא. אוקיי, אני אגיד לך, תשאירי. יש לי לימוד. אמרתי לך לקרוא את הכל. אוקיי, יש פה בכך כל העמודים פה, זה רק לקרוא. אוקיי. לא אמא, אני לא צריכה. טוב, ביי אמא, לכי. אוקיי. בטח שמוזר, אני לא רוצה לעשות את זה בכלל, זה כל כך קשה. אוף, מה נעשה? אוקיי. אני קשה חברה. פיפ. הלו, אתה רוצה לבוא לעזור לי? מה? את לא בבית? אוקיי. פיפ. הלו. כן. אמא, רק רגע באתי אליי וצעקת. את תלכי חולה. תלכי את החופשית של בבת שלה. אמא, אני רק בעמוד הראשון. אוקיי, אמא, אני תכף אבוא לטפל בך. וואו. אני אעשה אותה שיכולה להיות אותי. טוב. רגע, אם אני אטפל באמא במקום לעשות שיעורים, זה יהיה קטלני. טוב, תראו, כמה עמודים אני הולכת לעשות. אני עכשיו בעמוד... אוי, עמוד 10 זה עמוד ראשון. טוב, אני בעמוד 10, וזה העמוד הראשון בשורה. ויש לי עד לקטע העמוד... טוב, אמא, אני אעזור. מה את מעדיפה? שאני אמשיך לעשות שיעורים או שאני אעזור לך? אוקיי, את מעדיפה שאני אעשה שיעורים. היי, נו, אמא, מה יש שם? אוף, אני לא יודעת מה לעשות. אוקיי, טוב, אם שם. טוב, תסתכלו. אני ממש מתקשה. אין לי כוח, פשוט אין לי כוח. אפילו אמורה להסביר לנו את החומר. אוף, אמא באה כל שנייה, בדקה אפילו. פתאום אני אשחק. וואו, מה זה? אוי, לא, הוא מתקשר אליי. טוב, הלו, שקוראים לה ליה. אמא, מה יש לך? איך את יודעת שאני מיה? אמרתי אמא. איך אני יודעת שאני אמא ומיה? כי קוראים לך ליה ואת אמא? אני יודעת את האור, כי את חייבת לדעת. אמא. מה? סליחה. טוב, אמא, את עושה הרבה בעיות. אמא, מה זה? אוקיי, אמא, טוב, אמא, ביי, הכל בא. אמא, רגע, בואי נקרא. מה? אין לי כוח לעשות את השיעורים האלו, הם גמרו עליי. למה? אין לי כוח, כל כך קשה, אפילו אמורה להסביר לנו את החומר. מה זה אין לי כוח? אין לי כוח שאני לא רוצה כבר לעשות. אני מדברת על זה שזה לא יפה. כי את חייבת ללמוד. אם את לא תלמדי, יהיה לך קשה. אמא, את עושה לי כל בעיות. אני רוצה להיפגש עם חברים. כל פעם שאת באה אני צריכה לתקן. וזה מפריע. עכשיו אני רוצה להתקשר. אמא, תודה. הלו? כן, אמא, כל פעם שנייה הבאה. כן, נכון, וזה מציק רצח. נכון, אני מאוד רוצה. ליאן. מה, אמא? לא הסכמתי לך. לא יודעת עם הטלפון, מי הסכים לך? אני. כן, פרידה שלה. כמה את? 12?
וגם אני בת? 30 ומשהו. לא, אני בת 42. לא, אמא, את בת 30 ומשהו. אוקיי, אבל את חייבת ללמוד. אוקיי, אבל אמא, זה כל כך קשה. מה קשה בזה? לא יודעת. אני אתן לך אוקיי, מזל. כיתה ד', זה כל כך קשה. מה קשה בזה? אוף, מקודם הוריתי לכם כיתה ג', יום התבלבלתי רצח. טוב, זה כיתה ד'. ייי, מה אתה מבין? הפתעה. מקווה שזה מאוד יצא. אמא לא תבוא אליי בלי זה וכבר. אני אומר לה, תיכנס. לא הסכמתי לך לשחק בכלל. רגע, אמא, זה אסור להוציא את זה. לא, בעצם לא אסור. זה אוקיי, הוציא את זה. אם אני רואה את זה עוד פעם פתוח, אז אני אתן לך עונש. מה זה ההפתעה הזאת? אמא? תדע, אמא, רק אני רוצה עוגים. בא לי את העוגר. אני אקנה לך חוגר מתי שיהיה לך אימון. היום, נקודה. ואמא, רק אם את תנהגי אותו. לא, אבל אני רוצה היום, והיום נקודה ותודה. טוב, יאללה, אמא, לכי תקנות. אוקיי, אז אתן לך הפתעה הכי מה? הכי לא טובה? זה לא פייר. אבל עשיתי את כל השיעורים, זאת אומרת שלא, אבל לא יודעת על זה. פשוט לא יודעת. נראה לי שהסתכלה במצלמות. אוף, נו, אמא, חתיכת אמא. היי, קשה לעבוד. אולי באמת אני אעשה דרך לקרוא. לא, אני לא רוצה לקרוא, אין לי כוח כלום. אוף, מתי כבר בא? אני חייבת לראות. מביאה לי עוגר אולי? מחר שזה הפתעה גרועה. שאלה מה זה? אולי אני אעשה קצת פות, לא, יש לי לעשות פות בית. נראה לי שהיא באה. היי. גרי! את לוקחת אותי. ותראי אצל החברים שלך רק, זה מה אני אסכים. אוקיי, למה אמא, למה הוא מלוכלך? בטח הוא מוכרח שהוא היה בבית שלו. אמא? אוקיי. כמה זמן לא הייתי איתך? קפלתי צ'קוטי. גדל לו כבר הרבה שיער. אמא, אתה רגע להתלוגר, אז אתה רוצה לעשות שיעורים? לא, אתה לא רוצה, חבל. אמא, מה בסך לה? אוקיי, אני מניחה אותך על השולחן. אמא, הכל בסדר? אמא, הכל בסדר? אני מפחדת. גם אתה מפחדת באמת. יאללה, את קולט. גם אני לא קולטת. קולט. אוף, אוקיי, קולט את זה. אני פשוט לא קולטת. אתה אומר לי, כן, קראתי לו אוקיי. בשביל תסתכלו את הדבר החמוד, שזה רק זה, ורק זה. זה הדבר הכי חמוד שראיתי פעם. וואי, כן, זה קרומגול. אוקיי. אמא לא העלתה לי יותר שהוא כבר בא אלינו בזמן. אמא, מה אתה חושב? עשיתי את השיעורי בת שלה. תודה אמא. שוב שאלה. לא כל כך. איפה החפץ שלך? היא נפלא. אני אפתח לך אותו. אם את לא לומדת, אתה רוצה לעזור לי? אני אהרוג אותך. אני אהרוג אותך עם הסכין שלי. אני לא מסכימה לך, שים את זה בחובר. ויותר, אני אגנוב אותה לחיים, קחי. מה קרה לך? לא, אמא,
אני זומבי. התאפסתי לאמא שלך שתדעי שאני אימא. וואי, אמא, בחייאת. אור. אור, יש לך אור. איפה הוא גר החבוד? שלום לך. חבוד מודה. תשאיר אותו שם. הנה הוא. אוי, לא מתעורר. וואי, למה הפכת אותי לעגלה? אני לא מבינה למה הפכת אותי לעגלה עכשיו. לא, אל תשלמי אותי כסף. למה את משלמת אותי? אני לא שומעת עגלה. וואו. וואי, הצלחתי לצאת מהעגלה הזאת. הנה חבודי. המוסטר הזה, שהוא התחפש אליי בדיוק התחפש אליי, בדיוק היה כמו אני. מה באמת? מה זה לא הייתה? כן, זה לא היה אני. עשיתי את כל הדברים האלו והביא לי אוגר. מה הוא עושה? הוא הביא לי אוגר. הוא הביא לך אוגר? אמא, אני יודעת שאת לא מסכימה, אבל כן. אני הבאתי לך את האוגר הזה. כן. אני למה אף פעם לא ראיתי אותו, אמא? אני לא יודעת, פשוט אני קניתי לך ושמתי אותו בבית, ואחרי זה המוסטר בא ועשה בכאילו טוב. שהוא קנה לך את זה. מעכשיו מסיימים את הסרטון. טוב, אז חבר'ה, זה הסרטון שלנו. ואתה גם, אתה רוצה לומר ביי? ביי, אוש. תגיד ביי.